הסכין החמישי שלי, איבדתי את הספירה. יש לי קיצור המון. סכין רביעי, רגע. מה זה? יש לי גם סכין של בן. יש לי סכין של חתול, חכו. מי שרוצה את הסכין של החתול, שיגיד לי. זה יראה לכם כבר. חכו, יש לי עוד. יש לי האחרון שלי. כזה. וזהו. עכשיו אני הולכת לחוויה שלי מאיה. פריפה. אז זה ביתי. הנה, היא בית 33. רגע, אני אשים את ואני הולכת לעשות כאילו שזה הפתעה. אין יותר מקום, אני אגיד לה רק שלום. כתוב שאין יותר מקום כי בית יוקרה. תוסיף את הכרטיס. תנו לייק. היי. והיא אמרה גם תנו לייק. בואו תראו משהו מגניב. אני במשפחה. אני לא הולכת לשם, אני הולכת לבית של 18.